שלום חברים, כאן ליאורה. והפעם בסרטון כיצד מבטלים אימייל שנשלח בג'ימייל. שלב ראשון, אנחנו צריכים לשנות את ההגדרות. אני לוחצת על גלגל שיניים, נכנסת להגדרות ובוחרת כאן באפשרות בטל את שלח, מסמנת אפשר ביטול שלח. יש לי כאן אפשרות לבחור זמן לביטול השליחה, 5 שניות, 10 שניות, 20 שניות או 30 שניות. אני אגדיר 10 שניות ואני צריכה לרדת למטה וללחוץ על שמור שינוי. עכשיו אני אשלח מייל. אני לוחצת על כתוב הודעה, בוחרת את הנמען, כותבת את הנושא ואת המייל ושולחת. שימו לב שמופיעה לי כאן אופציה של ביטול. לחצתי על ביטול, השליחה בוטלה והנה המייל חזר. אני לחץ שוב על שלח והפעם אני אחכה 10 שניות ואז אנחנו נראה שאחרי שיעברו 10 שניות המילה ביטול תיעלם וההודעה נשלחה. אין לי יותר אפשרות לבטל. עד כאן להפעם. אם מצאתם את הטיפ חשוב וחיוני, שתפו את חבריכם, הגיבו בבלוג או בפייסבוק, נתראה בסרטון הבא שלכם ליאורה.